היום כ"ב תמוז תשע"ה, זה היום מסע אדוני נגילה ונשמחה בו. כששואלים את האדם מה הוא הכלל הגדול שבתורה, בדרך כלל אנשים חושבים על הכלל של רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, ובאמת אהבה באמת ראויה להיות כלל גדול בתורה. אבל היו דעות אחרות, ובתוך פרשת השבוע מופיע פסוק שלדעת רבי שמעון בן פזי, והפסוק הזה מבטא את הכלל הגדול שבתורה, וזה הפסוק: את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. זה כלל גדול בתורה. עכשיו, אם הייתי עושה איזה סקר קל קטן, כאילו, מי מעדיף כלל גדול ואהבת, מי את עם הכבשים, חוששני שרוב אנשים יבחרו באהבה. אבל היות שמדובר על פרשת פנחס, וגם אנחנו בתוך הבהילות של שלושת השבועות, שאחד מהדברים שאנחנו מטבלים עליו בשלושת השבועות הוא ביטול, כתוב שבשר בתמוז בטל התמיד, הסיפור שיום אחד התבטל קורבן התמיד. היום אשתדל לשכנע אתכם שלמרות כמה מתוק דבר רבי עקיבא, שהלכה כרבי שמעון בן פזי, שהכלל הגדול בתורה זה את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. את המדרש הזה של שמעון פזי, שנים רבות כולם מחפשים מה מקורו. אז בדרך כלל מביאים שתי מקורות. אחד, שיחות של הרב עמיטל זיכרונו לברכה. הרב עמיטל מאוד אהב לצטט את המדרש הזה. ואנשים שמחקרים שצריכים איזה מר מקום יותר רציני מציטוט מאת רב עמיטל, אז המדרש הזה מופיע בהקדמה של עין יעקב. עין יעקב זה ספר שפירש את כל האגדות של הש"ס, ויש הנחה שהיה לו גם ספרים או נוסחאות שאין לנו היום, אז הוא מביא בהקדמה את דבריו של רבי שמעון בן פזי. עכשיו, באמת באמת אני חושב שהנקודה זה לא רק שזה פרשת פנחס, אבל באמת הכלל הגדול זה הכבש. זה לא רק שאני אוהב כבשים, אלא פשוט הנקודה הוא הנקודה של ההתמדה. כלל גדול בחיים זה התמדה. מי שמתמיד מגיע ומצליח לממש. מי שלא מתמיד לא יגיע ולא יצליח לממש דברים. ולכן אם בוחרים בין אהבה והתמדה, בסופו של דבר צריכים ללכת עם התמדה, בגלל שמתוך התמדה אפשר להגיע לאהבה גדולה. אם יש לך רק את האהבה, אתה לא, ובלי התמדה אתה תגיע למשהו מאוד שטחי. ובינתיים אני קופץ לנושא קצת של כמה מחשבות על אהבה, ואז אחרי זה נחזור כבר לנושא של חשיבות ההתמדה. באופן כללי, אתמול נתתי שיעור בכנס מדריכות קלות של צוהר, ודיברנו על הנושא של הזוגיות ושל אהבה, ודיברנו על מה המשמעות של יחס לחיים שתחילת קשר זוגי, או נגיד את החתונה, הוא לא פסקה, אלא תחילה של דרך שאין בה סוף, שכל הזמן הדרך הזה הולכים קדימה, צומחים, מתקדמים בכל חלקי הזוגיות והאהבה, ולדרך הזה אין הסוף. וכשדיברנו על זה ומה כלול בדבר הזה, הבנו כמה זה בעצם חידוש במובן מסוים בעולמות מסוימים שנראה קשה להם את התמדה באהבה. אפילו אני ומיכל מאוד אוהבים את המוזיקה של לנרד כהן. עכשיו לנרד כהן יש לו, אבל השירים שאנחנו הכי אוהבים, יש לו שירים על תפילות. יש לו תפילות מדהימות.
שבאים ממקום של לב שבור, אבל יש לו גם הרבה שירי אהבה. אבל השירים שלו, כמו כל השירי אהבה שיש בתרבות הפופ, רוק וכדומה, כמעט תמיד זה שירים לא על התאהבות, או איזה דיבור שמבטא הסלב מאוד מאוד ראשוני של ההתאהבות, אבל עדיין סוד אהבה שיכול לבוא של מסע של חיים שלמים לאין סוף, זה דבר שלא קיים. ולמה? בגלל לפעמים חסר את המימד הזה של לדעת מה זה התמדה, מה זה לתמיד בדברים ולצמוח מתוך התמדה בתוך הדברים. ודווקא לפעמים, א', אני חושב שזה אבן נגב של כל התנועה של ה-New Age, שבתוך ה-New Age יש הרבה חיפוש לרוחניות, הרבה חיפוש לצמיחה בעולם הפנימי של האדם. אבל יש לי תחושה שהרבה פעמים זה אנשים שמתאים מאוד מגיעים למשאלת ליבם, וחלק של הסיבה הוא לא בעיה בשיטות, אלא בעיה בתמדה. שלבין כל סדנה בכל נושא בעבודה רוחנית יכול להיות מאוד משעשע, מאוד מאוד אטרקטיבי, אבל אם אתה לא תתמיד בזה בעבודה שחורה, ולתמיד ולתמיד ולתמיד, אתה לא תצליח להניב פירות. יש בספר מקימי, יש איזשהו קטע שהאימא אומרת לאלמה שבתהליכים, שהבת נמצא בתהליך של חזרה בתשובה, שאנחנו אותו דבר, את מעוניינת ברוחניות, אני מעוניינת ברוחניות, כי לא צריך להשתגע, תהיה כמוני. וכשאימא מדברת כמה שאנחנו דומות אחד לשני, זה רק מחדד אצל אלמה כמה הן שונות. שהאימא היא עוקרת בית עם עודף זמן ועודף כסף, היא מחפשת שעשועים, והשעשועים היא תעשה סדנה ברייקי וסדנה במדיטציה ובסדנה בפילוסופיה זן, עובר מסדנות לסדנות, הכל במינון, לא מאיים, מינון קטן, עובר מדבר ברגע שמתחיל להיות משעמם, והיא רואה את אימא שלה שהיא נשארת אותו אדם. וגיבורת הספר, היא רצה שינוי מהותי בחיים שלה. ולכן אני חושב, הנקודה באמת, הנקודה הזאת, הוא לאו דווקא הבעיה בשיטות, אלא הבעיה בהתמדה. לפעמים אני נמצא בכל מיני סדנות עבודה, ואני יודע, יש עשרות אנשים, כולם מתלהבים, אבל יהיו את אחד או שתיים שיתמיד בדברים שלמדו שמה, וזה ישנה להם את החיים, ויהיו אחרים שיהיה להם איזו חוויה מעניינת לחוות ולספר אחר כך. למשל, אני חושב שהכנישו מאוד חזק את המקום של עבודה בדמיון בישיבה, שגם רב אמנון, שבזאת השם יחזור בשנה הבאה, ורב רעים, והם היו בתוך סדנה עם הרבה אנשים. אני מתאר לעצמי, כדרכם של הדברים, הם בחרו לקחת את זה, שזה יהיה פתיחה של דרך לעבוד בה ולהתמיד בה, והגיעו להישגים גדולים ומרשימים. ורוב האנשים שהיו באותו סדנה, היה חוויה מעניינת, שאולי יוסיף משהו בתבלין לחיים, אבל לא באמת שינה אותם. אז התמדה זה הנקודה. אז אולי אני אתמיד ולפתח את הנקודה הזאת לפני שאני אלך לנקודה נוספת. ודווקא ממקומות במזרח, שמעתי שלושה סיפורים שמבטאים את הנקודה הזאת. לפעמים מזהים בין ה-New Age ורוחניות המזרחית, אבל באמת מדהים את המרחק בין הדברים, בין העבודה הפופולרית של כמה דברים במערב, באיך שבאמת עובדים על הדברים במזרח. דבר אחד, יש סיפור, לא אחזור על כל הסיפור הזה, הם הסיפורים שאני הכי אוהב לספר, אבל רק נספר חלק של הפאנצ'ליין על הגורו שפגשתי בהודו, וג'יאננדה, שנולד כאברהם יעקב ויינטראפ, שאיזה יהודי טוב שפגשתי אותו אחרי שהוא ישב 55 שנה באשרם ובלי לצאת מהודו. וכמו שגוי שאל את הלל ללמד את כל התורה לרגל אחת, שאלתי אותו, אחרי 55 שנה באשרם, מה למדת על החיים? אז הוא אמר לי,
למדתי שיש הרבה דרכים להגיע לפסקת ההר. אבל מי שעובר מדרך לדרך, משביל לשביל, משביל לשביל, באמצע הדרך, לעולם הוא לא יגיע למעלה. אלא צריך לדבוק בדרך אחת, על פי המסרה שלך, ורק ככה תגיע למעלה. אז דיוק במילים, על פי המסרה שלך, שנאמר ידי יהודי שהפך להיות גורו הינדי, על זה בסדר אפשר לקרוא בספר שלי פשוט לך לך, ו... אבל על המסר הבסיסי שלו, זה מסר שהרבה פעמים נשכח, שבלי את ההשקעה, אתה... והתמדה, זה לא... זה סתם שעשועים, וזה לא רע להשתשע, אבל אם אדם רוצה באמת להשתנות קדם, הוא צריך את ההתמדה. אני זוכר שפעם היה בחור בישיבה, בחור אמריקאי, שהוא היה שנה בהודו, הוא כתב ספר על החיים שלו בהודו שנקרא סוף הסיפור, סליחה, סוף הרפתקה ותחילת הסיפור. שהמשך שלו, שיש הרבה הרפתקות בחיים. ובדרך כלל, בסוף הרפתקה תמיד כתוב חיו באושר באושר. נגיד, הנסיך מתחתן בנסיכה, וזה סוף ההרפתקה, סינדרלה, אני לא יודע מה. אבל הוא טוען, ורק ברגע הזה מתחיל הסיפור האמתי. הסיפור האמתי זה אחרי ההרפתקה. גליתי שהחיים תמיד מלא הרפתקות, ולכן היא לא... אבל גם לו יצייר שלא הרפתקות כל הזמן בחיים, המקום הזה שהסיפור האמתי לפעמים מתחיל אחרי ההרפתקות, זה גם מסר מאוד חשוב, והוא מאוד מאוד אהב לעשות מדיטציה ויפאסנה. והדרך שלומדים את זה בשיטות יש סדנות של 10 ימים שאתה פשוט מתבדד 10 ימים שלמים ואתה עובד בזה. וראיתי שזה מאוד השביע עליו לטוב. אז שאלתי אותו, שאמרתי לו, אני יכול לדמיין שללכת פעם אחת 10 ימים, לתנתק מהכל ולעשות את הסדנה. אבל מה שאני בטוח, לא יהיה לי זמן להתמיד בזה. לא יהיה לי זמן, כמו שהוא עשה, שעה ביום לעבוד על הדבר הזה. אז אמרתי, תגיד לי, זה באמת יקדם אותי? כאילו, או שיהיה חוויה מעניינת לראות מה זה מדיטציה ויפאסנה. אז בסוף הוא אמר לי שלדעתו, אם אני לא אמשיך בזה, אם אני לא אתמיד בזה, זה יהיה לך מעניין והכל. אבל הוא לא יכול להגיד לי שזה שווה, עם כל הטלטולים, להתנתק 10 ימים לעשות את זה. ואז הוא הוסיף משל, דומה למשל של ויג'יאננדה. הוא אמר שכדי להגיע למים צריך לחפור עמוק. מה הבעיה? רוב אנשים עושים המון חפירות, והם חושבים לעצמם, לא הגעתי למים למרות שחיפשתי בכל מקום, חפרתי בכל מקום. והם לא יודעים שהם לא הגיעו למים לא למרות שחפרו בכל מקום, אלא דווקא בגלל שחפרו במקום מקום. שאם היו יכולים להתמקד ולהעמיק, אז אולי האזרחים להגיע לתוך המים. אז יש דימוי של הגורו להגיע לפסקת ההר, דימוי שלו להגיע לתוך המים, אפשר לדון על ההבדל בין הדימויים, אבל בסופו של דבר שניהם בעצם מכוונים לאותו המסר. יכול להיות, ושוב פעם, באמת אפילו חשבתי מחדש אולי בכל אופן לעשות קצת עבודה בתוך התחום של, של עבודה בויפאסנה, אבל זה מתוך תמונה אולי קצת אחרת. לא שהרבה חפירות או לעבור מדרך לדרך, אלא לדעת מה הדרך שלי ולהתמיד בדרך שלי ולאיזה מקום אני חופר. אלא מה? אלא לחשוב האם אני יכול לתאשר בדרך שלי על פי מה שאני לוקח מדרך של מישהו אחר. וזה יכול להיות לגיטימי גם לעשות דבר בצורה מינורית, אבל מתוך תקווה שאתה משאיר את הדרך שלך. אבל חייבים לא להתבלבל לדעת מה הדרך שלי, ועל זה אני מתמיד,
ואז לבחון אם אני יכול לתשר מתוך יניקה מדברים אחרים. וסיפור שלישי, להתמיד לספר הרבה סיפורים על אותו נקודה, זה סיפור ששמעתי מירון כהן, שהוותיקים מכירים. ירון כהן, הוא היה מורה שלי למדיטציה זן בדרמסלה, שלשמחתי הוא חזר בתשובה והגיע לישיבה, למד כאן 5 שנים, ואפילו פסק שעדניאל זה אשם של כל האשמים, ויש לו איזה יום שישי אחד שבא לו בבת אחת איזה 12 שירים, ביניהם את הלהיט העולמית סטיקי דם, שאפשר למסור את זה אחרי 3 השבועות ברשת איכשהו. אבל הוא סיפר סיפור על הימצאות של הקונג פו. וירון אמר שמסופר איזה אדם הלך לאיזשהו מנזר שלומדים את סודות של הלחימה. והוא בא להוט לעשות כל מיני, ללכת מכות והכל. במקום זה הכניסו אותו לאיזה בריכת מים ועד לחזה. ואמר לו, תעשה ככה, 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 ככה. והוא עושה את זה כל הזמן, ורק מחכה שיגלו לו את הסודות של הלחימה. הוא עושה ככה, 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 עוד יום ועוד יום ועוד יום. התחיל להיות נורא נורא משמם לו, עד שבסוף הוא הגיע למסקנה שלעולם לא יראו לו את הסודות, ונמאס לו, אז הוא חוזר הביתה, מורגז ומוצבן, והוא שואל והמשפחה שלו, נו, מה למדת שם? אבל לא למדתי כלום. כל היום רק עושים ככה, ככה, וכשהיד שלו נגע בשולחן, השולחן התנפץ לאלפי רסיסים. ולירון יש חתיכה אחת של עץ מאותו השולחן. כך הוא אמר. אז זה באמת אתגר הגדול בכל ערך. אז יש ספר של דוד גרוסמן, עין ערך אהבה, אז יש עין ערך התמדה. שהתמדה הוא באמת הכלל גדול, בגלל שכל שאר הדברים בלי התמדה, אהבה וצמיחה וכל מסע, כל חזון, בלי התמדה זה פשוט לא ילך. יש איזה פתגם של המחילתא, שרבי נחמן אוהב להגיד, כל התחלות קשות. יש בזה משהו, אבל הרבה יותר נכון, בוודאי בעידן שלנו, אני חושב שאחד מהתלמידים אמר פעם, אודי, נגיד בשם אמרו, אודי, אמר שהאמת היא יותר נכון הוא הפוך. כל התחלות קלות. נורא קל בהתחלה, אתה מתרגש, אתה נלהב, זה חדש, זה מגניב, זה משעשע. הבעיה זה לא התחלות, הבעיה תמיד זה התמדה. ותמיד מספרי תלמידים משתתפים במסגרות למיניהם. אתה מתחילים כמו שיטת בית שמאי. מתחילים בהתחלה, משהו חדש מתחיל. התחלות הן קלות. זה המשך שהרבה הרבה יותר מסובך. ולפעמים שואלים שאם אני מתמיד, אבל מה הקטע של התחדשות? ואני חושב שזה בדיוק הנקודה. יש הבדל, היהדות, בלב היהדות זה הבדל בין חדש והתחדשות. חדש, אתה מחליף משהו אחד בשביל משהו אחר. התחדשות זה מתוך הדבר שאתה מתמיד בו, אתה מתחדש. אהבה צריך להיות לא אהבה של חדש, אלא אהבה של התחדשות. שאנחנו מקווים שאדם לא רק ביד 120 יחיה עם אשתו, אלא גם לנצח נצחים, נכון? ציידות רומנטיים, שגם אחרי המוות שתמשיכו. אבל אלא מה? אלא יש התחדשות. ותפילה. אנחנו רואים את הסידור, באמת יפה להוסיף תפילות חדשות גם כן, אבל עם זה אנחנו כל יום אומרים את אותו התפילה. אתגר בתפילה זה לא חדש, זה התחדשות. ושוב פעם הפתגם של מרסל פראוסט, שאתגר החיים זה לא בלגלות ארצות חדשות, אלא לראות את הישנות בעיניים חדשות. והתמדה, לפעמים גם כשאתה מחליט להתמיד, זה לפעמים עושה דברים יותר קלים, לא יותר קשים.
וזה החכמה שלמדתי מרב ראם. שרב ראם רץ כל יום איזה, מי שיודע כמה קילומטרים הוא רץ? 20? 10, 10 כנגד 10 ספירות, ורב ראם רץ 10 קילומטר ביום, משהו כזה. והוא סיפר שהיה תקופה שיצא, היה חמסינים והכל, והיה כמה ימים שלא רץ. אחר כך שהוא החליט שהוא רוצה לרוץ, זה היה לו נורא קשה. שהמקום הזה של ה... וכשאתה נכנס למסלול ועוד יום ועוד יום יום, זה קל. להתחיל מחדש משהו, פתאום זה נורא קשה. זה גם מקום של קביעת עיתים לתורה. אם אדם יגיד, כשיהיה לי זמן פנוי ללמד, הוא לא ילמד. כשאדם מחליט, אני קובע עיתים לתורה, יש לי משהו קודשי קודשי, בזמן הזה או הדבר הזה, כל יום אני לומד אותו, זה דווקא עושה את זה לא יותר קשה, אלא יותר קל. ואני מרגיש שחלק של הערך הגדול של התמדה, כשאדם מתמיד בדבר, באמת זה מראה את הנאמנות שלו לדברים. אני חושב בעבודת השם, התמדה, עצם זה שאני בוחר להתמיד, גם שלא רק שקל לי, אלא גם שקשה לי, לא רק שמתחשק לי, אלא גם כשלא מתחשק לי, בכל זאת אני בוחר להתמיד, זה עצמו ביטוי של האותנטיות של עבודת השם. אנחנו יודעים שיש תפילה, אומרים שתפילות, יש שתי דעות מה המקור של התפילה. תפילה כנגד אבות, ואם כן, אופי התפילה תהיה כמו אופי תפילות האבות, שזה תחנונים לפני הקדוש ברוך הוא. אבל גם יש דעה שתפילה כנגד תמידים, קורבן תמיד. ואם כן, הכוח של התפילה זה לא רק שאתה איזה חוויה אישית ומיוחדת היה לך, על עצם זה שאדם שלושה פעמים ביום עוצר את כל מה שהוא עושה, ובין שמתחשק לו ובין שלא מתחשק לו, הוא בוחר לצור ולהתפלל גם בלי קשר לאיזה רמת כוונה, זה עצמו ביטוי של עבודת השם. אני זוכר שפעם לי תלמיד, שזה כמעט לפני 20 שנה, והוא התגייס ליחידת אגוז, באותה תקופה הוא כמעט הבחור הדתי היחיד שם, והוא סיפר תקופת אימונים, מתישים אותם, והוא מגיע בלילה, הוא אמר, אני מתפלל תפילת ערבית, אבל להגיד את האמת, אני לא מצליח להתכוון, מה לעשות? והוא היה מתוסכל מדבר הזה. וניסיתי לעשות לו reframing, להגיד שכמה שדווקא, ולשנות את המציאות, לתת לו איזה פוטנט לאיך להתכוון, כשהוא מותש, אני באמת לא יודע איך לעשות את זה. אבל מה שכן יכולתי לעשות, היה לתת לו לראות את זה אולי בעיניים אחרות, בעיניים חדשות. לא להסתכל כמה התכוונתי, לא, כמה לא התכוונתי, אלא לבוא מתוך המקום, ריבונו של עולם, אני מת מעייפות, אני רק רוצה להיכנס למיטה, אני רק רוצה לישון, ולא אומרות זאת, אני כל כך נאמן עליך, אני כל כך אוהב אותך, שאני עכשיו עומד לפניך בתפילת ערבית. ושנזכה למעשה לקיים את שני בינינו. לפרשת פנחס, דיברתי על התמדה, אבל באמת אין לי שום דבר נגד הכלל הגדול של רבי עקיבא, אז שנזכה לקיים את שני התמידים, גם את התמידות, שתי הכלל גדול, גם הכלל גדול של התמידות, של התמדה, וגם הכלל גדול של אהבה. סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים יירא ויהיה מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.